נתבונן בכמה דינים שנוגעים להכשרת מוצרי חשמל לפסח. יש בבית תנור אפייה, מיקרוגל וכדומה שרוצים להשתמש בפסח, באיזה אופן מכשירים אותו? כידוע, הכלל הגדול בהכשר כלים כבולעו כך פולטו. כמו שהוא בלע, כך גם הוא פולט. ולכן מוצרי חשמל שהם קרים, כמו למשל מקרר שהמגע עם החמץ הוא בקר, די לו רחיצה, באופן שרוחץ אותו טוב טוב עם החריצים והגומיות וכו', שלא יהיה הצטברות של חמץ בפסח. אבל מה קורה עם התנור או עם המיקרוגל וכדומה? התבניות של התנור, מכיוון שהבליעה שבהן הוא ישירות על ידי חום התנור, ללא נוזלים, הרי יש שם מאפה של עוגה וכדומה, ההכשר של התבניות האלה הוא רק על ידי ליבון באש. כמו ששיפודים שהכינו בהם קציצות בשר, היה כאן מגע ישיר ללא נוזלים עם החום של האש, ההכשר שלהם הוא על ידי שמבעירים אותם באש עד שהופכים להיות אדומים וניצוצות ניתזים מהם, שממש הכל נשרף מבפנים. כך צריך להיות גם בתבניות. בתבניות הרי אם מישהו ייקח איזה ברנר וכך ילהט אותם באש, הוא יקלקל את התבניות. התבניות של היום הם לא מברזל כמו שפעם היו ברזל פשוט. היום האש תשרוף, תקלקל את זה. ולהכניס אותם לתנור של היום ולתת לזה שיבער זה לא מספיק. צריך ממש שהחום של האש ייכנס לתוכו עד שהוא יהיה אדום. לכן אין הכשר לתבניות שהכינו בהם חמץ במשך השנה, אי אפשר להכשיר אותם לפסח. כי יש להם מגע ישיר עם האוכל. צריך לקנות תבניות חדשות לפסח ולהשתמש בהם. אבל התנור עצמו, אמנם יש כאלה שמחמירים גם את התנור עצמו לא להכשיר, משתמשים או בתנור אחר או שלא משתמשים בתנור בכלל, אבל מעיקר הדין צריך לדעת שאפשר להכשיר תנור לפסח. איך מכשירים תנור אפייה לפסח? ראשית, מנקים אותו היטב היטב. יש היום כל מיני תרסיסים, חומרים, לנקות שלא יישאר שם שום טיפת חמץ, שהתנור יהיה נקי לחלוטין. ולאחר שהוא נקי, משאירים אותו 24 שעות ללא שימוש. אז זה נקרא בלשון ההלכה שהטעם של החמץ שבלוע בדפנות נפגם. אחרי 24 שעות, גם החמץ שבלוע בדפנות נעשה פגום. ולאחר 24 שעות שלא השתמשו בתנור הזה בכלל, מבעירים אותו למשך שעה כשהוא ריק, על החום הכי גבוה שאפשר, נותנים לו שעה שיבער על ריק, ואז החום העצום הזה שורף את ה... כבר נפגם הטעם שבתוכו, וגם מה שנשאר נשרף על ידי ההבערה הזאת של התנור בחום הכי גבוה למשך שעה. לגבי מיקרוגל, גם כאן מי שיכול להשתמש במיקרוגל מיוחד לפסח, או לוותר על השימוש במיקרוגל, זה הכי טוב. אבל מעיקר הדין, אדם שרוצה להכשיר את המיקרוגל לפסח, יכול לגרום לאחר שוב ניקיון טוב ו-24 שעות של המתנה מבלי להשתמש במיקרוגל, לוקח איזה כוס, מניח בנוזלים עם דבר שהוא חריף, שהוא פוגם את הטעם של מה שנמצא בפנים, כמו למשל אקונומיקה. לא ייקח קצף של סבון שבזמן הרתיחה הכל יעלה וישפך החוצה. אלא ייקח אקונומיקה ויראה שזה מיקרוגל שלא יתקלקל מהעדים של האקונומיקה, ייתן ריכוז של אקונומיקה עם מים, חצי כוס, ייתן לזה הרתחה טובה למשך דקות ארוכות, עד שהוא רואה שכל המיקרוגל מבפנים מתמלא בעדים. ואז הדפנות של המיקרוגל סופגות את העדים האלה, וכך המיקרוגל נעשה כשר לפסח. אז שוב, יש כאן שלושה שלבים. שלב ראשון, ניקיון היטב היטב, שלב שני, המתנה של 24 שעות, והשלב השלישי, הוא להפליט מהדפנות את מה שבלוע שם. אז אם מדובר בתנור, מבעיר אותו שעה שלמה על החום הכי גבוה, אם במיקרוגל נותן לעדים שיצאו, עדים שיש בהם טעם לא טוב כמו אקונומיקה, כדי שיפלטו את כל מה שבלוע בדפנות. מיקרוגל שהוא גם תנור, יש כאלה מיקרוגלים שהם גם תנורים, צריך לתת להם את שני סוגי ההכשרים. כלומר, לאחר ניקיון היטב, המתנה של 24 שעות, גם נותן לו שיבער שעה לחום הכי גבוה בחלק של התנור, וגם נותן את העדים האלה שינקו אותו מבפנים. מה קורה עם קומקום חשמלי או מחם מים חשמלי שמרתיחים בו מים במשך כל השנה? אם במשך כל השנה לא היה מגע עם החמץ בקומקום הזה, כמו שבדרך כלל קומקום חשמלי או כל מתקן מים חשמלי שמרתיח מים, ובמשך כל השנה בדרך כלל אין לו שום מגע עם חמץ, אז בזה אין שום בעיה, רק ירחץ אותו עם מים וסבון שיהיה נקי לפסח מבחוץ ויכול להשתמש בו
במהלך הפסח ללא שום הכשר מיוחד, כי השתמשו בו רק במים במשך כל השנה. אבל יש כאלה שיש להם בשבת את המחם של המים, מחם חשמלי או לא חשמלי, מניחים עליו פיתות כדי להפשיר אותם, או חלות כדי לחמם אותם. כאן זה כבר סיפור אחר, מכיוון שהמחם עצמו בלה מהחמץ שהיה נמצא על המכסה למעלה. ואז מה קורה? לא רק שהמכסה נעשה חמץ, אלא כל הכלי נעשה חמץ. על פי שיש קצת הבדל בין הדפנות, אבל מכיוון שיש רטיבות בין הדפנות, ההלכה היא שכשיש רטיבות בין הדפנות, החמץ עובר מדופן לדופן. עוד דברים האסורים באכילה, גם הטעם עובר מדופן לדופן, כשיש לחות, יש רטיבות בין הדפנות. לכן המכסה מקרין על כל הכלי, וכל הכלי נעשה חמץ. מה יעשו באופן כזה? או שיקנו מחם מיוחד לפסח, או שיעשו לו הגעלה. אפשר להגעיל אותו במים רותחים. איך עושים הגעלה לכלי כזה? או שלוקחים את כולו, אם לא מדובר בחשמלי, אלא מחם שנמצא על הגז, או על פלטה חשמלית, אז המחם הזה שאין בו גופי חימום, אפשר לקחת אותו, לנקות אותו מהאבן שבתוכו, ולאחר מכן להטביל אותו במים רותחים מבעבעים בדוד גדול. או במקרה שאין שום אפשרות כזו, כי מדובר למשל עם גוף חימום שיש בפנים, בזה אפשר למלות אותו במים עד הסוף, לתת לו שירתח ויבעבע, עד שהמים יגלשו. לוקחים איזה דבר אחר שהוא חם, ויזרקו פנימה, אני אומר חם, כדי שלא יצנן את המים שבתוכו. והמים יגלשו באופן שיכשירו את הדפנות שמבחוץ. אבל הטוב ביותר הוא, כמו שאמרנו, לקנות מכשיר אחר, או לעשות הגעלה גמורה שמכניסים את כל הכלי, במידה ויש אפשרות כזאת, לתוך מים רותחים מבעבעים. פלטה חשמלית שמשתמשים בה בדרך כלל בשבת, מחברים אותה לחשמל ומניחים עליה את הסירים של האוכל, הרי מצוי בדרך כלל במשך השנה שמטפטף מעט מהאוכל של החמץ על הפלטה הזו, או שמניחים חלות כדי להפשיר, לחמם. בכל זאת, מכיוון שבפסח אין מגע ישיר של האוכל עם הפלטה, לא חייבים לקנות פלטה חשמלית חדשה לפסח. מי שרוצה להחמיר, יחמיר, אבל מעיקר הדין, יכול לרחוץ את הפלטה הזאת, להדיח אותה היטב היטב, שלא יהיה בה שום שאריות של חמץ. לאחר מכן לקחת קומקום מים רותחים מבעבעים, בשעה שהמים מבעבעים, ואז יוצק ישירות על הפלטה, באופן שזה יגיע לכל פינה מלמעלה בפלטה, איפה שמניחים את הסירים. ולאחר מכן, לאחר שמייבש את הפלטה מהמים האלה, יצפה את הפלטה או בנייר כסף, או אפילו בדפי עיתון, כדי שלא יהיה מגע ישיר בין הסירים של פסח לבין הפלטה עצמה. ובאופן כזה יכול להשתמש בפסח מבלי שיצטרך לקנות פלטה חדשה.